יש סגולה מאחד מגדולי הצדיקים, רבי חיים מוולוז'ין, שכותב בספרו נפש החיים. כאשר אדם חושש, מפחד, נכנס לחרדות, דואג, מה יהיה? ואומר רבי חיים מוולוז'ין שיגיד אדם את הנוסח הזה: אני מאמין באמונה שלמה שאין שום כוח ואין שום מציאות מבלעדי השם יתברך. וכל הפעולות וכל הכוחות וכל הבריאה כולה זה כוחו. ועל ידי שאדם מגלה את דעתו שבעצם הקדוש ברוך הוא פועל את הכל, עושה את הכל, אומר רבי חיים מוולוז'ין, על ידי זה אדם פועל שני דברים: דבר אחד, הוא ממתיק את הדין מעליו, דבר שני, הוא מעלה את הנפש שלו למקום חדש, ועל ידי זה הוא יכול לצאת מכל הבלבול וכל המצוקה הפנימית שהוא נמצא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.